לברך את בעל הבית שלום ורעייתו, שבעזרת השם הבית הזה ייפתח רק בשמחות, בלב שמח, בבריאות ושמחה לכל המשתתפים כולם בעזרת השם. שהמקום הרחב והנעים שבנו, שאפשר ככה להעביר את השיעור בצורה נעימה וטובה, שהקדוש ברוך הוא ירחיב גבולם בטוב ובנעימים. טוב, אנחנו נמצאים בערב חג השבועות, זמן שהוא זמן גדול מאוד, יש הרבה הרבה על מה לדבר. קודם כל, אולי אני אקדים ויאמר שחג השבועות זה זמן גדול מאוד. זמן שאנחנו יכולים לשנות את כל המצב שבו אנחנו נמצאים. אני עוד אדגיש את זה גם בעזרת השם לקראת סיומה של השיחה, אבל תדעו לכם שזה ממש חשוב. אני אתן את זה בדרך סיפור. היה איזשהו בחור שלא עלינו ולא עליכם, רעייתו חלתה במחלה. והוא בא לרבי חיים קניבסקי. והרבי חיים קניבסקי אמר לו, מה אני אעשה לך? אם היית בא בערב ראש השנה, אז באמת יכלנו להזיז דברים, אבל עכשיו זה אמצע השנה, צריך לחכות עד לראש השנה. והוא ממש נשבר. ואז רבי חיים קניבסקי אמר לו, תדע לך שיש חלון הזדמנויות בחג השבועות. למה? חג השבועות זה חג שקשור לתורה. ורבי חיים ולוז'ין כותב בנפש החיים שהתורה מגיעה מעל הטבע. אז מי שמתחבר לתורה, יתחבר למערכת על-טבעית. וזה נכון אגב. תדעו לכם, שאתם באים לשיעור תורה, כמה שיותר נשים צריכות לדעת תורה, אבל גברים שמגיעים לשיעורי תורה זה משפיע פי כמה וכמה, לכן לגברים קשה להגיע לשיעור תורה. כי להם יש יותר ניסיון, יש להם יותר ניסיון, זה דברים ידועים, צריך לקבל ולהבין את זה. אבל תדעו לכם שמי שמתחבר לתורה עובר למערכת על-טבעית. התפקיד שלנו במקרה הזה של הנשים זה לעודד את הבעלים ולפרגן להם על כל לימוד תורה. למשל, את צריכה לעשות קניות. את אומרת לו, את יודעת מה? אני מוותרת על הקניות כרגע, לך לשיעור תורה. הוא רואה שאת מעריכה את זה. על ידי הערכה זה נותן דרבון, הם מבינים שיש משמעות ויש חשיבות, ואז הדברים יש להם תועלת. ברוך הבא. בבקשה. ולמעשה, הדברים הללו, רבותיי, יש להם מעלה שהיא מעלה גדולה מאוד. התורה מגיעה מעל מערכת הטבע. אני אולי שנייה אחת סתם מהנושא, אבל זה באמת חשוב. כמה שיש יותר תורה, יש פחות בעיות גשמיות. עד כדי כך שאומר אליהו הנביא, בתנא דבי אליהו, שאם לבן אדם יש צרות, תגדיל יותר שיעורי תורה. הוא אומר, זה פשוט, פשוט, זה במקום זה. אספר לכם סיפור. יהודי שהדברים יהיו לעילוי נשמתו, הכרתי אותו לפני הרבה שנים, הוא היה טכנאי מכונות כביסה בעיר אחת באזור השרון. היו לו כמה ילדים, ברוך השם, משפחה ברוכת ילדים. הוא אמר להודות לבורא עולם, כל יום היו לו 6-7 מכונות כביסה לתקן, זה אחד מהדברים שמתקלקלים, הולך ללקוח הזה, ללקוח ההוא, ברוך השם, סוגר את היומית שלו ובא הביתה לומד תורה. הוא אחרי שלב מסוים עבר לעיר שרוב העיר הם אנשים דתיים שלומדים תורה. אין הרבה ערים כאלו. בני ברק, אלעד, ביתר, בית שמש, יש שם אזורים, קריית ספר, כמה ערים חרדיות. הוא עבר לגור באחת מהערים הללו. והוא מספר, כך הוא סיפר לאחד מקרובי המשפחה שלי, הוא אומר, הוא הגיע לשם, פשוט סבל חרפת רעב, כפשוטו, חרפת רעב. מה קרה? לא הזמינו אותו לתקן מכונות כביסה. הוא בירר, מה קרה? למה? אמרו לו, לא מתקלקל. תשמעו טוב, וזה נכון, זה נכון. ברגע שאדם משקיע את עצמו בתורה, הוא מתחבר למערכת על-טבעית. אם מכונת כביסה צריכה אחרי 200 כביסות שילכו על לגרים, מי שבאמת עוסק בתורה לא ילך לו על לגרים אחרי 200 כביסות. זה דברים בדוקים ומנוסים. היה גם איזה אחד שרצה לעזוב את הכל, היה אברך. מקבלים, מה מקבלים אברכים? אז בואו מקשקשים בתקשורת. אברכים מקבלים משהו כמו 1,000 שקלים, זה בדיחה מהלכת, לא גומרים עם זה אפילו לא את המסיתה, לא חשמל, את השכר דירה אפילו לא גומרים עם זה, אבל יושבים ולומדים. נכון שנותנים איזה שכר מועט, אבל לא בשביל זה הם יושבים ולומדים.
הם לומדים כי הם יודעים את הערך וחשיבות התורה. אז היה איזה אחד שמסכן, באמת כבר היה חנוק, היה חייב קצת להביא הכנסה הביתה, הוא בא לרב שח, זיכרונו לברכה. הוא אמר לו שהוא רוצה לצאת לעבוד בהנהלת חשבונות. באותה תקופה הרוויחו 4,000 שקל. פי 4 יותר ממה שהוא מביא מהכולל. זאת אומרת, אם הוא לא גומר את החודש וחסר לו 1,000 שקלים, אז עכשיו שיש לו שכר של 4 חודשים בחודש אחד, יחיה חיי רווחה, קצת להרים את הראש מעל המים. אתם יודעים מה הייתה התשובה של הרב שח, זיכרונו לברכה? אמר לו, זה לא מספיק. אמר לו, כבוד הרב, זה משכורת של 4 חודשים בחודש. אמר לו, לא מספיק. תבקש יותר, שיתנו לך יותר. הוא לא הבין, ואז הוא ענה לו תשובה. הוא אמר לו, תדע לך שעד היום אתה חי מעל הטבע. אתה מקבל אולי 1,000 שקלים, אבל פתאום נחסך טיפול שיניים, ואין פנצ'ר, ולא קיבלת דוח, ואני יודע מה, אין לך את התקלה הזו, ואת זה מערכת אל-טבעית, אל-טבעית. ברגע שהתחלת לעבוד, אין בעיה. ירדת למסגרת הטבע. 4,000 שקל לא מספיק כדי לחיות במסגרת הטבע. לך תבקש עוד קצת. שיהיה לך איך אומרים, וזה דברים בדוקים ומנוסים. סיפר לי יהודי צדיק, במשך שנים, משפחה עם למעלה מ10 נפשות, שהיה צריך להכיל אותם, להכיל פיות, הוא היה יושב לומד בכולל, כל היום יושב ולומד שם. הוא אומר, מעולם, במשך 12-13 שנה, לא התקשרו מהבנק, שעומדים להחזיר לו איזה צ'ק או איזה משהו, או לבוא לסדר את החשבון. ולא שהחשבון היה משהו, כן? אבל תמיד, תמיד לא יודע איך, תמיד הסתדרו העניינים. מעולם הוא אומר לו, הזמינו אותו. קיבל משרה, משכורת יפה, מכובדת, לקח, מה היה צריך? לקח, בחודש הראשון שהוא קיבל את המשרה, טלפון מהבנק. תשמע, יש פה איזה צ'ק והחשבון חורג. ולא, תגיד לי, איפה הייתם במשך כל השנים? גם אז היו חריגות, איך הסתדרתם? לא, זה נועלים, זה אי אפשר, אם לא תכנס ותפקיד את הכסף. בקיצור, כל המשפטים המוכרים והרגילים. הוא אומר, אני הרגשתי שירדתי למסגרת חוקי הטבע. אמר רבי חיים קניאבסקי, חג שבועות זה חג של גבינות, אבל זה חג מעל הטבע. זה חג של חיבור לתורה, וזו הסיבה שאנחנו לומדים כל הלילה. הוא אמר לו, לך תדע, אם תתחבר לתורה בחג הזה, תבקש מהקדוש ברוך הוא בקשה על טבעית, על אשתך שלא מרגישה טוב. אני אספר לכם מה הוא עשה. הוא לקח את זה ברצינות רבה, כמו שאומרים, ופשוט מאוד, לפני החג, הוא שלח את אשתו, והוא לו שניים, שלושה ילדים, שלח את אשתו לחמותו, אמר לה, אני את חג השבועות לא הולך לישון, מכניסת החג ועד שעושים הבדלה, כל ה-24 שעות, חוץ מלאכול קצת והתפילות בבית הכנסת, אני הולך ללמוד יום ולילה, עד יציאת החג. והוא מספר שככה הוא עשה. ולפני יצאת החג, שלפני שעושים את ההבדלה, הוא דיבר עם הקדוש ברוך הוא מלב אל לב. ואמר לו, ריבונו של עולם, אני רוצה לעסוק בתורה שלך. אבל אי אפשר לעסוק בתורה שיש כאלה בעיות רפואיות, זה בתי חולים, זה בדיקות, בקיצור, בר מינן שאף אחד לא ידע מצרות. הוא אומר לו, ריבונו של עולם, אני עושה איתך דיל. אני השנה אלמד יותר תורה, ואתה תשלח לרעייתי בריאות שאני אוכל לשבת ללמוד כמו בן אדם. הוא אומר, ואז הוא עשה את ההבדלה. זמן קצר לאחר מכן, אשתו הייתה צריכה שבוע, שבועיים לאחר החג, אשתו עשתה עוד הפעם בדיקות. והרופאים אמרו שפשוט יש שיפור אדיר במצב שלה. זה לא, לא האמינו. בזמן קצר לאחר מכן, הם הודיעו את הבשורה המשמחת שאשתו החלימה ויצא לגמרי מהמחלה. הוא אמר, אני זכרתי את הרגע. הוא אומר, במהלך אותה שנה הוא באמת הקפיד יותר על לימוד תורה, וברמה שלו הוא למד באמת הרבה. הוא אומר, ואז הגיע ערב חג השבועות, שנה לאחר מכן. הוא אומר, שלחתי את אשתי לחמותי עם הילדים, ואמרתי לה, אני צריך לסגור חוזה עם אלוקים לשנה נוספת. הוא אומר, אני מחמיר. הוא אומר, מכניסת החג ועד יציאתו, ישבתי ולמדתי כמו שנה שעברה, בלי סעודות, עם הסעודות, עם התפילות, אבל כל הזמן חוץ מזה ישבתי ללמוד. הוא אומר, ואז לפני צאת החג שעשיתי הבדלה, אמרתי, ריבונו של עולם, אני רוצה לסגור איתך דיל נוסף. השנה הזו אשתי החלימה, וברוך השם למדתי. אני רוצה עוד שנה ללמוד. תשמור את הבריאות של אשתי. הוא אומר, מאז 5 שנים, כל שנה מגיע חג השבועות, הוא סוגר דיל בחזרה עם אלוקים. הוא לומד יותר,
ואלוקים נותן את הבריאות מהצד השני. זה לא על פי הטבע. זה נקרא, זו נקראת מערכת אל-טבעית. אבל כל אחד מאיתנו יכול. לכן, בעזרת השם, השיעור הזה הוא שיעור חשוב. למה? חשוב לי להעלות את המודעות. אם אנחנו, בעזרת השם, נשתדל בחג הזה ללמוד יותר תורה, פה אני יותר עם ציבור של נשים, אז לקרוא תהילים. זה יום פטירתו של דוד המלך. תאמינו לי, יש הרבה שטויות ועיתונים ובלבולי שכל. תשאירו את זה ליום אחר. אני ממליץ לכם לדלג על זה בכלל, אבל מי שלא מסוגלת, תשאירו את זה ליום אחר. תגידו לעצמכם, אנחנו בעזרת השם חג השבועות הזה, אנחנו סוגרים דיל עם הקדוש ברוך הוא. ריבונו של עולם, יותר מתפללות, יותר לומדות, יותר קורות תהילים, ואני בטוח שאין כאן אחת, וגם אני בתוככם, שנמצאים כאן, שאין לו איזה בקשה מהקדוש ברוך הוא. אתם רוצים זיווג לנכדות, או לבנות, אני יודע מה, או בריאות לזה, או הצלחה לזה, או שהוא יסתדר לו, וזה יהיה לו. זה הזמן. אבל זה לא על פי הטבע, בדיוק זה היום שלא על פי הטבע. חג השבועות קשור לתורה. תורה לא קשורה לטבע. אם התחברנו, התחברנו למערכת האל-טבעית. אז כמו שאומרים, כדאי לנצל את ההזדמנות, תתכוננו לזה. אז כפי שפתחתי, אין בעיה עם עוגות גבינה, ועם עוגות בסדר גמור, חג שבועות, זה חג של מאכלי חלב, אבל יש אנשים שכבר מתעסקים יותר מדי, כמה פסטות ברוטב שמנת, אני יודע מה, ואיזה כמה קומות לעוגת גבינה, ושוכחים את העיקר, באמת, שוכחים את העיקר. הופכו את חג השבועות לחג של גבינות. וזה, לא שיש בעיה, זה מנהג של עם ישראל. ותעשו עוגות גבינה ותאכלו חלבים, בסדר גמור. אבל לא לאבד את החג. החג הזה הפך להיות הפוך, שכחו את מתן תורה ונזכרו רק במוצרי חלב. אז זהו. אז זה לתת, כמו שאומרים, איזון ופרופורציה. כואב לי, אני אומר את זה מכאב, כי באמת לפעמים אתה שומע שיג ושיח של אנשים, ואת אומרת, שמע, מעבירים לך יום של יעלומים. ואתה מבזבז אותו, אני יודע מה, על שטויות. אז אפשר, אבל כמו שאומרים, בוא ניתן את המימד הנכון, הנכון לכל דבר, לתת לו את המשקל הנכון. זה עבודת השם. עיקר עבודת השם זה איזונים, לדעת לאזן, לתת לגוף מה שהוא צריך, ולתת לנשמה את מה שהיא צריכה. זה בעיקר היום של הנשמה. טוב. אנחנו בעזרת השם יתברך עוד נדבר בעזרת השם לקראת סוף השיעור על כמה פרטים הלכתיים, כי כמו שאתם יודעות, חג השבועות השנה הוא יוצא במוצאי שבת, וזה מוביל אותנו לכמה, כמו שאומרים, כמה דברים הלכתיים במעבר בין שבת לבין חג. אני אתן כאן הדרכה מתומצתת וקליטה בעזרת השם, שכל אחת כאן תדע בדיוק איך להתנהל בעזרת השם במוצאי החג, התפר הזה בין שבת לחג. אבל בואו נדבר קצת יותר. הייתי רוצה השנה להתמקד בעיקר במגילת רות. מגילת רות נקראת בחג השבועות. שאלה, למה קוראים את מגילת רות בחג השבועות? מישהי יודעת? קציר חיטים, יפה. האירוע קרה, הרי שם כתוב שבועז הכיר את רות, זה היה בדיוק בזמן הקציר, זה התקופה הזו. סיבה אחת. סיבה שנייה, מישהי יודעת? דוד המלך. מה דוד המלך? הוא ענין, והוא נולד בחג השבועות, ונפטר בחג השבועות. אז כיוון שזה יום פטירתו של דוד המלך, וזו הסיבה שקוראים תהילים, אז לכן מזכירים את היחוס שלו. מאיפה הוא בא, ומי היו אבותיו וכו'. יפה, סיבה שנייה. סיבה שלישית. יש כמה סיבות. למה קוראים את מתן תורה וחלב? מה זה קשור לחג למגילת רות? נו, ורות, איפה כתוב במגילת רות על כשרות? מגילת רות לא... למה קוראים סיבה שלישית? למה קוראים את מגילת רות בחג השבועות? סליחה? ויתרה על עמה, גרות, גרות, רבותיי, גרים. הרי עם ישראל, היינו בני יעקב, אבל לא היינו יהודים, לא היה מצוות. ובמתן תורה, למעשה קיבלנו על עצמנו עול תורה ומצוות. זה בדיוק מה שעשתה רות. רות הייתה גויה. איך קראו לרות לפני שהיא התגיירה, אתם יודעות? כותב הזוהר הקדוש שקראו לרות גלית. זה היה השם שלה. גלית. כך קראו לה. והיא הייתה ביתו של מלך מואב. זה בא מהמשפחה, איך אומרים, הכי הכי
מיוחסת באזור מואב, והיא עזבה את הכל. והתגיירה, וקראה לעצמה בשם רות. למה קראו לרות רות? אז יש לזה שתי סיבות. מה רע בשם גלית? שתישאר עם אותו שם. התשובה היא, אולי תגידו מחליפים עם, אז מחליפים שם? אני בעד, אין בעיה, כן? אבל אם כבר, אז למה רות? זה גימטריה של רצה. אז יפה, יש לזה שתי סיבות. סיבה אחת, גויים חייבים בשבע מצוות בני נוח. אנחנו חייבים ב-613. אז 7 פחות 613 זה יוצא 606. זה בדיוק המילה רות רש, זה 200. וו 6, תף 400, 200, 400 ועוד 6, יוצא 606. אז רות אמרה, אני הייתי כבר חייבת בשבע מצוות. אני כרגע מוסיפה עוד 606 מצוות כדי להגיע לתרי"ג מצוות. השם הכי מתאים זה רות. אז שוב פעם חזרנו לעניין התורה והמצוות. סיבה נוספת, הגמרא אומרת, כי מרות המואביה יצא דוד המלך, שריבהו רוויה, מלשון רוויה. רות זה מלשון אותיות רוויה, שורש המילה רוויה. שריבהו לקדוש ברוך הוא בשירות ותשבחות. הרי מה היה עושה דוד המלך כל חצות לילה? היה מתעורר והיה מנגן בחצות הלילה, והיה מתפלל לקדוש ברוך הוא, אומר לו את כל השירים. אז מי אמר את כל הדברים המיוחדים ספר תהילים? דוד המלך, והוא בא מרות, לכן רמזו מי עתיד לצאת ממנה, דוד המלך שריבהו לקדוש ברוך הוא בשירות ותשבחות. אז זה למעשה השם של מגילת רות, עניינה של מגילת רות, ועכשיו אולי ניכנס קצת יותר פנימה. יש משהו שקצת מפריע לי בסיפור במגילת רות. אני אספר אותו בקצרה, כולם מכירות, אז לכן אני ממש ממש, ממש בתמצות רב כמו שאומרים. נעמי הייתה אשתו של אלימלך. אלימלך היה אדם מאוד מכובד ומאוד עשיר. מישהו כאן יודע איך קראו לאבא של אלימלך? לא, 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 לא. לא קשור לקורח. אלימלך היה משבט יהודה, אבא שלו היה נחשון בן עמינדב. זה שקפץ למים, בקריאת ים סוף. נחשון בן עמינדב, שכמו שאומרים, עד שהוא הגיעו מים עד נפש. אולי אני בדרך הלצה, אני אגיד משהו. אתם יודעים שאומרים שקשה זיווגו של אדם כקריאת ים סוף, נכון? זה כזה משפט כזה. להתחתן זה קשה כמו לקרוע את הים. ואמר לי פעם מישהו, אבל מה, לא לכולם קשה להם להתחתן. יש כאלה, בדיוק הכירו בחור נחמד, בחורה טובה, טק טק, והעניינים רצו. אז לא לכולם זה קשה, למה אומרים שקשה הזיווג כקריאת ים סוף? אז שמעתי ביור נחמד, זה רעיון, איך אומרים, בדרך הלצה, אבל הוא אמיתי. יש לי שורש אמיתי. בקריאת ים סוף, אתם יודעים מתי נקרא הים? שהגיעו מים עד נפש, שהגיעו מים עד האף. השאלה היא כמה אתה מרים את האף למעלה. כשהמים מגיעים לאף, הים נקרא. כשאתה מרים את האף גבוה, יכול להיות, וואי וואי, עד שתתחתן, כמה מים יעברו. אבל מי שמוריד את האף, אז המים מהר מאוד מגיעים, לא נקרא לו הים. אז אם השידוך הזה הולך מהר או לאט, תבדקו איפה נמצא האף שלהם. שאף גבוה, זה בדוק אגב, כן? יש כאלה עם דרישות ודברים, הם נתקעו. ודווקא אלה הפשוטים, שלא עושים כל מיני חשבונות, הולכים עם השם, פתאום, לא קורה לזה אפילו התפשרות. אלה שיש להם את המימד הנכון, שמים את הדגש על הדברים הנכונים. אני דיברתי עם הרבה חבר'ה שקצת התעכבו בחיים שלהם, כמו שאומרים. רוב הסיבות זה על שטויות, באמת לא בשביל משהו, לא גדלו, לא גדלו. כל מיני דברים, לפעמים מטופשים, שמתעקשים עליהם וחולפת שנה ועוד שנה, וחבל, חבל, הזמן רץ, החיים לא עוצרים. יכולים בינתיים לבנות עולמות. שום דבר על שטויות והבלים. בסוף אני אגיד לכם, מתפשרים על פחות מזה, אבל לא משנה. אז שמקבלים שכל כבר רוצים בכל מחיר. אז מי שחכם, לוקח לראש, בקיצור, אתה לא איפה אף. שאף גבוה, זה עד שהים נקרא, לוקח זמן, תוריד את האף, יקרה מהר. טוב, זה אבל כמו שאומרים, בדרך הלצה, אבל היא אמיתית, הרעיון הוא אמיתי. אז נחשון בן עמינדב, הבן שלו היה בו, אלימלך. ואלימלך הזה היה אדם מאוד עשיר, מכובד, מיוחס, נחשון היה הנשיא, ונחשון היה גיסו של אהרון הכהן. אחותו של נחשון, אלישבע, בת עמינדב, כמו נחשון בן עמינדב, זה אבא שלהם, התחתנה עם אהרון הכהן. בקיצור, סלטה ושמנה, לא יכולה להיות משפחה יותר טובה מזה. גם עשיר, גם מיוחס, יש לו את הכל. אשתו קראו לה נעמי.
נעמי הייתה אחיינית שלו. הוא התחתן עם האחיינית שלו, בת אחיו. והם גידלו בית לתפארת, היה להם שני בנים, ואז היה רעב בארץ, והם פשוט החליטו, הוא אמר, מה, יבואו אנשים, יבקשו כסף, תרומות, צדקה, לא מתאים לי לתת, קיפל את הפקלאות שלו, הלך למואב, הילדים שלו כבר התחתנו עם נשים מואביות, אמנם כן, ממשפחת המלוכה, כי גם הוא הגיע מאיזו משפחה מאוד מכובדת, אז המכובדים התחתנו בין המכובדים, אבל הם מתו. אלימלך מת, זה לא עבר בשתיקה הסיפור הזה בשמיים, ואחריו מת מחלון, קליון, ובקיצור נעמי נותרה שם לבד, רק עם השתי קלות הגויות שלה, היא חוזרת בחזרה לארץ ישראל, הם מלוות אותה, כנראה היה קשר טוב בין הקלות לחמה, אבל היא לא רוצה אותם. כמו שאנחנו לא מחפשים גרים, אז היא מתחילה לדחות אותם, לך נבנותיי, שובנה, לכו, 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 אבל הם התעקשו, ואז היא מתחילה להסביר להם שבכלל לא משתלם לבוא איתה, כי אף אחד לא ייתן להם כבוד, אותה את נעמי אולי מישהו יכבד אי פעם, אבל אותם בטח לא יכבדו. ואת האמת זה עובד על אורפה. אורפה מקבלת את הדברים, בשביל מה? בת מלאכים, מסודרת, מה צריך עכשיו ללכת לעם ישראל? אבל רות ידע שהאמת נמצאת שם. האמת לא תמיד מפנקת. האמת היא אמיתית, אם זו האמת, אז אני שם. ואז היא אמרה למשפט, באשר תלך ילך, ובאשר תמות ימות, ושם מקבר. זאת אומרת, הולכת איתך עמך עמי ואלוקייך אלוקיי. המשפטים האלו, נעמי ראתה שכוונתה כנה, אמרה לה בואי, והם חוזרים ודרך חתחתים. אין כלום, אין לה אוכל, אין לה מה לאכול, וכנראה נעמי כבר הייתה יחסית מבוגרת. אני יודע בת כמה הייתה רות. בת כמה הייתה רות, אתם יודעת? בת 40. אז נעמי כנראה הייתה מבוגרת ממנה בכמה עשרות שנים. אז נעמי כנראה לא יצא לשדה, אולי זה גם לא היה מכובד. אז היא אמרה לכלתה, לכי תביא לנו משהו לאכול. ופה תסלחו לי, קורה דבר מאוד מוזר. מהשמיים מסובבים שנעמי נופלת בשדה של בועז. בועז זה אח של אלימלך. גם הוא דוד של נעמי. הם כמה אחים? היו ארבעה אחים. והוא אח של אלימלך. זאת אומרת, איך אומרים? דרגה ראשונה. מכיר טוב את המשפחה, הכל. והיא מגיעה לשם, הוא לא מכיר אגב את רות, אבל הוא מברר, הוא רואה שרות מתנהגת בצניות. יש בה צניות רבה מאוד. אז הוא אומר, של מי הנערה הזו? הכוונה היא, מאיפה מגיעים, סליחה, המידות טובות הללו והצניות? אומרים לה שהיא קשורה לנעמי, ופה, תסליחו לי, קורה דבר מוזר. אני, אם אני הייתי שומע שמדובר בקלה של האחיינית, שאני יודע שהאחיינית היום חזרה ואין לה מה לאכול, הייתי אומר לגברת, איפה הכתובת שלך? כל יום יגיע ארגז, אוכל, מסודר, משלוח, אני יודע מה. הוא קורא לרות, אומר לה, תראי, אין צורך להסתובב בשדות אחרים, תבואי לשדה פה, מה שיפול, מה שזה, תוכלי לקחת מפה, הוא מביא לה קצת כמה שעורים, כמה שישה שעורים, אומר לה, קחי זה, תביא לך מותך. זה לא קמצנות? אתה מיליארדר, יש לך פה שדות, הוא היה אדם מאוד עשיר, ואתה יודע שזה, זה מדובר, זה אם מדובר באדם רגיל, אבל לא שהיה מדובר בבועז, שכתוב שהיה אדם נדיב לב, אדם קדוש, אדם טהור, פתאום סוגר את השיבר. הוא ראה את הנעמי הזו עם קלטה, כאילו הוא מתקמצן. מה העניין? למה הוא לא הופך להיות נדיב לב? ומצד אחד אומר, תבואי לפה. זאת אומרת, הוא לא אומר ללכי מכאן, הוא לא מתכחש. אבל מצד שני, הוא לא, כמו שאומרים, נותן בשפע, הוא ככה נותן קצת. מה מסתתר מאחורי העניין הזה? שרות חוזרת לבית חמותה והיא מספרת, חמותה מבסוטה, עומדת תשמעי, לכי אליו, יכול להיות שיכול להתחתן איתך, כי אף אחד לא התחתן עם רות, כי היא נפטרה, הרי מחלון נפטר בלי ילדים. אז השם ישמור שאישה, בעלה נפטר ואין ילדים, היא, לא, היא אלמנה, אבל היא לא יכולה להתחתן עם כל אחד בעולם. למה? יש פה מצווה שנקראת מצוות איבום, שזו מצוות איבום היא מצווה מאוד מיוחדת, שבמצווה הזו התורה אומרת בעיקרון לאדם אסור לשאת את אחות אשתו. סליחה, את אשת אחיו. אשת אחיו זה דבר שאסור באיסור חמור מאוד. אבל אם במידה והאח נפטר בלי ילדים, זו המצווה הכי גדולה
להתחתן עם, עם אשתו, עם אותה אלמנה, וכתוב שהילד שנולד, זוהי נשמת האח שחוזרת על תיקונה בעולם הזה. לא חייבים, אפשר לעשות חליצה, ואז היא הולכת לדרכה והוא הולך לדרכו, אבל אין תיקון לך. אם אכפת לך מאחיך, אז בנושא הזה עושים את מצוות היבום. אגב, שלא תקום צרה לאף אחד, גם בימינו עושים את המצווה הזו. יש אופציה של חליצה, יש אופציה של ייבום. האשכנזים, אגב, לא מייבמים, הם לא עושים ייבום, רק חליצה. אבל דעת השולחן ערוך, אנחנו הספרדים, נותנים את שתי האופציות. או ייבום או חליצה. ומי שהחזיר את הייבום לארץ ישראל, זה היה הרב עובדיה יוסף. שהוא הפך להיות רב ראשי, הוא ראה פתאום מגיעים מקרים של ייבום, ומיד עושים חליצה, בית הדין אפילו לא מציע. הוא אומר, רגע, מלא לאשכנזים, אבל אנחנו הספרדים, יש לנו את האופציה לתקן את נשמת האח, למה לא? ומאז הוא הניק בבתי הדין, שאם במידה ומגיע אדם מבני עדות המזרח, להציע לו, הוא צריך לבחור מה הוא עושה, אבל לתת את האופציה על מנת לעשות את מצוות ייבום. אז נעמי אומרת לרות, תדעי לך, הוא קרוב שלנו, זה אח של בעלי, הוא יכול לייבם אותך ויקים שם למחלום וחיליון. ופה קורה הסימן שאלה מספר 2. אני הייתי מצפה, תפני לבועז, תגידי לו כך וכך העניין, ואם אתה מעוניין, אז קדימה, בוא נקדם את העניינים. במקום זה, נעמי שלחת אותה בלילה, בזמן ככה כמו שאומרים לפני עלות השחר, ואומרת לה תתלבשי יפה, והוא היה נמצא בגורם, כי הם שמרו שם, פחדו מגנבים ומכל מיני, אז הוא ישן שם בשדה עם כל הסחורה, לכי אליו, ותגידי לו שהוא התחתן איתך. למה? למה ככה? אפשר לעשות בצורה מכובדת, להזמין פגישה בשעה 12 בצהריים, לשבת במשרד שלו, להגיד לו, תשמע, יש ככה וככה, זו המשפחולוגיה. אתה מעוניין או לא מעוניין? למה לבוא בצורה כזו שכביכול מעוררת חשד? אגב, אני אגיד לכם עכשיו את הצד ההפוך, כתוב שבועז, שרות באמת הגיע באמצע הלילה, הם לא ידעו, אבל פשוט היה מישהו אחד יותר קודם לבועז. אז בועז אמר, רגע, נכון שאני יכול להתחתן איתך, אבל יש מישהו מבחינת המצווה שקודם לי, חייבים להציע לו. ואז כתוב שבועז עמד בניסיון כל הלילה. הם לא ידעו, אבל הם העמיד אותו בניסיון. ואז הוא נשבע שהוא כביכול לא התחתן, עד שלא יבדוק עם השני, עם הגואל השני, אם הוא מעוניין. באמת למחרת הוא דיבר איתו, הוא אמר לו שהוא לא רוצה, והוא יכול לקחת את השידוך הזה, הוא מוותר עליו בשתי ידיים. כי אם הוא אביה וזה, הוא לא רוצה. ואז בועז אמר לו, אני לוקח. והתחתנו, ובועז מת באותו הלילה. אותו הלילה הוא נפטר. אבל היא כבר התעברה, ומזה נולד עובד, שהוליד את ישי, שהוליד את דוד המלך. ורות שחתה להאריך ימים, וראתה את שלמה המלך יושב על כיסא מלכותו בבניין בית המקדש. ואיפה זה כתוב בנביא? זה כתוב ששלמה המלך הרי קיבל את החוכמה הרוחנית, זה לא חוכמה טבעית מה שהוא קיבל, ואז הקדוש ברוך הוא רצה לפרסם בכל העולם שהוא איש מאוד חכם, הוא הביא לפניו שתי נשים, אתם מכירות את הסיפור, ששניהם טענו שהילד החי זה הילד שלהם. ואז אומר הנביא ששלמה המלך התיישב למשפט, והוא אמר, תביאו כיסא לאמא של מלכות, לא לאמא שלי, לבת שבע, לאמא של מלכות, לאמא של המשפחה. ועל זה אומרים חז"ל, זו הייתה רות. אתה כבר זקנה, מבוגרת, ראתה את עובד, ישי נפטר, דוד המלך נפטר. כל... נין, נין שלה, צאצא יותר נכון, דור חמישי. הוא היה בן נין, בן נין, והיא עוד הייתה בצלילות, היא באה, זאת אומרת, המשפט הזה היה אטרקטיבי. לדעתי, חצתה את גיל 120 בוודאות. דוד המלך חי 70 שנה. היא התחתנה עם בועז, היא הייתה בת 40. אז כבר הגענו ל-110, מה עם עובד ומה עם אישה. היא חצתה, היא האריכה ימים, באריכות ימים נפלאה ומיוחדת. אבל תמיד כשאני קורא את מגילת רות, יש לי, כמו שאומרים, איזה טעם חמצמץ, משהו פה לא מסתדר לי. א', למה בועז לא מפרגן יותר? הרי הוא התחתן איתה בסוף, למה הוא לא מפרגן יותר? וב', למה נעמי מסובבת את השידוך הזה
בצורה שהוא כביכול מסמן איזשהו סימן שאלה לא ראוי, יכלה לעשות את זה בצורה יותר מכובדת. הרי זה מה שקרה בסוף, הוא אמר תמתיני, ואז הוא חיפש את האור, ובסוף התחתנו, אבל למה להתחתן בצורה כזו? זה למעשה, יש עוד הרבה שאלות במגילת רות, אבל זו השאלה, שתי השאלות שהציקו לי, ומצאתי תשובה נפלאה בזרע שמשון. הזרע שמשון יש לו חיבור קצר, קצר מאוד, על מגילת רות. יהי רצון בעזרת השם שזכה אותי הקדוש ברוך הוא, ואני יוציא על זה ביאור על החיבור שלו למגילת רות, מה שהוא חיבר. אבל באמת ברוך השם בסייעתא דשמיא, עכשיו אנחנו עובדים על החלק השני של הביאור של המעבר לסגולה. כי כבר נגמר הספר הראשון, עובדים כרגע על הספר השני. וסיפר לי יהודי, כמו שאומרים, זה ככה שתף אתכם ביחד, הוא אמר לי שבפסח נפגשתי איתו בחול המועד, שני אחים שלו קיבלו על עצמם ללמוד חברותה ביחד בעזר השמשון. אני לא ידעתי, הוא רב חשוב באזור המרכז, באיזשהו מקום. הוא התקשר אליי שבוע שעבר, הוא אומר לי, האחים שלי, הם לא אמרו לך, אבל אתה יודע למה הם קיבלו על עצמם ללמוד בזר השמשון? הוא אומר לי, כי אחותו, כך הוא מספר, היא 3 שנים תקועה בשידוכים, לא הולך לה להתחתן, והם השניים החליטו שהם עושים לזה סוף, והם הולכים ללמוד ביחד, חברותה יום, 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 עד שהיא תתחתן. הוא אומר, אני מתקשר להגיד לך, זה היה יום שלישי שעבר, שיום רביעי שעבר, זאת אומרת, מחר, יום רביעי שעבר, הוא אומר לי, היא בעזרת השם סוגרת וורט, ברוך השם, זה עלה לקראת שידוכים, והאירוסים זה אותו, ובשעה טובה מוצלחת אחרי 3 שנים של עיכובים. כמו ההבטחה של המחבר, תעשה בשבילו, יעשה בשבילך. הוא מסביר את הביאור, אבל הביאור זה קצת על פי הסוד. כמו תמיד, שיש שאלות עמוקות, אתה צריך גם לרדת לעומק ולגלות. אומר הזרע שמשון, חידוש נפלא. הוא אומר שכאשר, אולי אני אגיד לזה הקדמה קטנה, כאשר עומדים להוריד נשמה גבוהה, כמו נשמת המשיח, שנשמה גבוהה עומדת לרדת לעולם, כוחות הטומאה לא מוכנים בשום פנים ואופן להוריד כזו נשמה, כי הם יודעים שהנשמה הזו הולכת לעשות תיקון בעולם הזה. ואז הם מעכבים. הם עושים, יש להם כל מיני שיטות. האישה פתאום נהיית עקרה, לא יכולה להביא ילדים. כל מיני דברים, שיטות משיטות שונות. אחת הדרכים, כותב הזרע שמשון בשם האריזל, שיש דרך להוריד נשמה גבוהה, זה להוריד את הנשמה כאילו בצורה של חטא. כאילו זה חטא. ואז הכוחות הטומאה אומרים, נו, מה יצא מהחטאים האלו? יצא מזה משהו? לא יצא מזה שום דבר. אדרבה, הנשמה הזו, אם היא יורדת בחטא, עוד היא תהיה יותר מלוכלכת ויותר טמאה, ואז, כמו שאומרים, זה נשאר עדיין בשליטה שלנו. ואז אומר האריזל דבר מדהים, שבאו להוריד את נשמת המשיח. שימו לב טוב, מההתחלה, מהשורש הראשון, התחילה מלחמה. מה עשה הקדוש ברוך הוא? לוט היה אמור להביא את מואב, ממנה יצא רות המואביה. לוט היה גר בסדום, סדום זה אזור ים המלח. איפה המקום הכי עמוק בעולם? ים המלח. ים המלח הוא גם המקום הכי טמא בעולם. לכן, טמא, לכן היה שם את סדום, היא נהפכה, היום אין שם כלום, היה שם בתי מלון. אבל פעם האזור הזה היה אזור מאוד מאוד פורה. וסדום היה המקום הכי מזוהם. מכל סיבה שהיא, עד היום אומרים חוקי סדום, כאילו אנשים משוגעים, מה עשו שם? מרוב החטאים פשוט הפכו את המקום. אבל זה היה המקום הכי טמא בעולם, גם הכי נמוך בעולם. מואב בגימטריה, מ, ו, א, ב, זה 49. מ"ט שערי טומאה. ולכן מואב כביכול נולד באילוץ אמנם, מילות ובנותיו. פה התחיל הניצוץ הראשון. וזו הסיבה אגב, שאברהם אבינו מאוד מקרב את לוט. מה יש לך ממנו? עזב אותו, הוא לא רוצה. אומר אברהם אבינו, מה פתאום? הוא צריך להביא את נשמת המשיח. מואב עתיד לצאת ממנו, רות עתידה לצאת, לכן הוא נלחם על לוט, כי הוא יודע שמלוט עתיד לצאת שלשלת מלך המשיח. שכוחות הטומאה ראו
נולד מואב ממילות ובנותיו, אמרו מפה לא יצא שום דבר טהור, והניחו לנשמה. ואז מגיע השלב השני, עוד שלב של איבום, יהודה ותמר. יהודה, תמר הייתה קלתו, הייתה נשואה לבן שלו, והוא פחד שאם היא תתחתן עם עוד בן, הילד הזה גם כן ימות. ואז תמר רצתה שבאותה תקופה היה אפשר לייבם עם החם, לא רק עם האח, גם עם החם, זה לפני מתן תורה, היום אי אפשר לעשות את זה. אז החליטה להתייבם עם יהודה. יהודה לא ידע, זה בא באיזושהי צורה שנראית כביכול צורה שלילית, ואז היא הייתה מעוברת בתאומים. ויהודה מבחינתו חשב שזה הגיע בדרך לא כשרה, אז הוא אפילו חרץ את הדין שלה, והוא אמר, מה, כזה דבר? צריכים לשרוף אותה, עוד סיוע ותשרף. ואז היא שמרה על הכבוד שלו, היא שלחה לו ואמרה לו, תדע לך, אתה יודע למי אני הרע? למי שהביא לי את החותמת ואת הפתילים. ויהודה היה נאמן, הוא ידע שזה ממנו, ואז הוא נעמד ואמר, רבותיי, סליחה, אני טעיתי, האישה הזו מעוברת ממני, הילדים שלהם הם ילדים קדושים, ונולדו שני ילדים, פרץ וזרח. מפרץ אגב יצא המלוכה, פרץ מלשון פריצה, נחשון בן עמינדב מגיע מפרץ. אם יהודה כביכול היה אומר, עזוב זה, בוא נעלים מידע, היינו מאבדים את שלשלת מלך המשיח. הגבורה של יהודה, ובגלל הדבר הזה אומר לו יעקב אבינו, אתה תהיה מלך. יהודה, אתה יודוך אחיך, יש לך כזה אומץ על הכבוד שלך, אתה כל כך אמיץ, אתה הולך להיות המלך. גם פה זה כביכול לא כשר, זה כשר, אבל זה לא נשמע כשר. כוחות התומה אמרו, לא יצא מזה שום דבר. ואז ירדה עוד נשמה גבוהה, ואז מגיעה התחנה הבאה, בועז ורות. בועז מיהודה ורות ממואב, עכשיו צריך לחבר את שני המרכיבים יחד. ופה נעמי יודעת את הדבר הזה, והיא יודעת שבחיים לא יהיה כזה שידוך. בועז גם רואה את רות, והוא מבין שממנה עתיד לצאת שרשבת מלך המשיח, ומהסיבה הזו הוא גם לא מביא כיבוד ולא דואג להם לאוכל, שזה לא ייראה כביכול שהוא מציע נישואין, שהוא בא וזה, אז כאילו הוא מחזר. הוא אומר לה, תראי, אם תבואי לפה, אני גם אומר לך, תבואי לפה, אבל תקבלי כמו כולם, כמו כל העניים, אני לא עושה פה איזה משהו מיוחד. כי אם הוא היה עושה משהו מיוחד, זה היה נראה כביכול שהוא מבקש להינשא לה. הוא אומר, זה דבר שצריך לבוא מן השמיים. נעמי מחליטה להרים את הכפפה. אבל אומרת נעמי, תשמעו, זה לא ילך טוב, כי כוחות התאומה לא ייתנו לזה לעבור. זה חייב לבוא כאילו בצורה לא קשרה. לכי אליו בלילה ותלכי לגורן, אבל שם תציע הצעה קשרה לחלוטין. אומר לה בועז, את צודקת, ההצעה היא קשרה, אבל אני חושב שאפשר לעשות פה למאדרין מן המאדרין, ושהולכים להביא את המשיח לא עושים בדיעבד, צריך שזה יהיה גלת קשר. תמתיני עד הבוקר, נקרא לאותו אחד, האח שלי הבא, שהוא היה צריך להיות הקודם, אם הוא ירצה בטוב, אם לא, לא. ובאמת הוא סירב, אמר לה בועז, עכשיו זו ההזדמנות, אם הוא סירב זה התור שלי, ואני אשמח מאוד להתחתן. ואז הוא התחתן איתה, ובאותו לילה הוא נפטר, כי הוא סיים את התיקון שלו. אבל באותו לילה הוא הביא את שרשנת מלך המשיח. אגב, אנחנו אולי, אני דיברתי פה פעם על דוד המלך ובת שבע, דיברנו. התחנה הבאה זה שלמה המלך. שלמה המלך כבר זה בניין בית המקדש, זה ממש ממש מלכות דוד. מה הסיפור שקודם לשלמה המלך? דוד המלך ובת שבע. עכשיו אתם מקבלים מימד אחר, למה באמת הקדוש ברוך הוא מביא כזאת הקלה מוזרה עם דוד המלך ובת שבע? התשובה היא, כי עומד לצאת שלמה המלך, מי ייתן להוריד כזו נשמה גבוהה? צריך כביכול, בדיוק, כביכול לעשות כאן איזשהו משהו שכביכול נראה לא כשר, אבל על ידי הדבר הזה יוציא את הנשמה הגבוהה ביותר. שהגיע שלמה המלך, הוא שלמה המשימה, זהו. מפה כבר הסיפור רץ עד 120, כמו שם שאנחנו מחכים בעזרת השם במהרה בימינו. אני רוצה לרדת לקראת נקודת הסיום. שני דברים. קודם כל, הקדוש ברוך הוא באמת מאוד מאוד שומר על שולשלת דוד המלך. מי היום מהשולשלת? אני לא יודע. אבל אנחנו יודעים שהם שמורים. ואני אספר לכם סיפור שקרה בתקופת הגאונים, זה לפני 1200 שנה. היה מלך פרסי.
שהחליט שהוא הורג את כל משפחתו של דוד המלך, שלא תהיה התקוממות, שעם ישראל לא יחליטו פתאום להמליך להם איזה מלך, והוא פשוט הרג את כולם אחד אחד במשפחה. והייתה קלה שבדיוק התחתנה עם איזה מישהו ממשפחת דוד המלך, והיא הייתה מעוברת והרגו את בעלה, והיא הצליחה לברוח ולהתחבות. ואז היה סיפור מדהים. באותו לילה חלם מלך פרס שהוא רואה בן אדם זקן שנכנס אליו לחצר וקורט את כל עצי היער, כל העצים שהיו שם קורט. ואז הוא ניגש אליו ואומר לו, הלו, מה אתה משמיד לי פה את הבוסטן שלי, את החצר שלי? והבן אדם הזה לא התבלבל, הרים את הגרזן ואמר לו, תניח את הראש שלך על הגזע של העץ, אני הולך להוריד לך את הראש. בחלום המלך פחד מאוד, אמר לו, אבל מה עשיתי לך? מה בסך הכל ביקשתי שתפסיק להרוס לי את החצר? מה כאילו, מה נפגעת? מה אתה רוצה להרוג אותי? הוא אומר לו, ולמה אתה הורדת וקרטת את כל המשפחה שלי? אתה קרטת את כולם, גם אני אחות לך את הראש. הוא אומר לו, אני מתחנן, אני אעשה את הכל, אני לא ידעתי. אמר לו, אז אני אגנה לך, יש קלה אחת שהיא מעוברת וזה הנצר האחרון, אם אתה תשמור עליו שמרת על הראש שלך, ביום שירד לו הראש ירד גם לך הראש, זה הנצר שלי. אמר לו, אני נשבע לך שאני אמצא את הקלה שלך ואני אדאג לשמור על הילד הזה. ובאמת למחרת התחילו חיפושים ובסוף הוא מצא אותה. הוא קרא לה לארמון ואמר לה שהוא שומר עליה יותר ממה שהוא שומר על העיניים שלו, והילד יתלד אותו בארמון והוא ידאג לגדל אותו, וזה התעודת ביטוח שלו. ונולד ילד, ולילד הזה אתם יודעים איך קראו לו? בוסטנאי. בוסטנאי, על שם החלום של הבוסטן שקרתו את העצים. והילד הזה היה משלשלת בית דוד, ולימים הוא גם נתן לו סמכויות שיפוטיות, ממש ממש, הוא החזיק ממנו והיה לוחם, וזה בסופו של דבר בוסטנאי נהרג. הוא נהרג על ידי המוסלמים, וזה אבל סיפור אחר לחלוטין. אבל ממנו המשיכה השלשלת של מלך המשיח. דבר מאוד מעניין. בקיצור, רואים שהעניין הזה נשאר ושמור עד היום. אני רוצה לרדת, כמו שאומרים, לנקודת הסיום. הבנו הבנה למה מגילת רות יש בה כל מיני סימני שאלה, וכאילו פה משהו לא כל כך תקין, אבל הרובד הפנימי מדובר כאן בהבאת מלך המשיח, וזו הסיבה שקוראים את זה מדי שנה בחג השבועות. ויש פה מסר נוסף, מסר שאנחנו רואים את הקדושה של בועז, את הצניעות של רות, את הקדושה של נעמי, כל הסנוגים בדבר מלמדים על מידות טובות, על צניעות, על ענווה, על נתינה, על חמלה, וזה עוד מסר פנימי ועמוק שאנחנו יכולים לקחת אותו ממגילת רות. ואני רוצה לסיים בסיפור. את הסיפור הזה אני כמעט בטוח שסיפרתי אותו שנה שעברה, אבל אני בכל אופן רוצה לספר אותו פעם נוספת, ולא בשביל שאני המספר יתחזק ממנו פעם שנייה. ולמסר הזה, לסיפור הזה, יש מסר חזק מאוד. אני מקדים ואומר, הסיפור הזה קצת טעון מבחינה רגשית, אבל המסר שלו הוא מסר מאוד חשוב. את הסיפור הזה סיפר בחור שהתחתן בחג השבועות. הוא אומר שחודשיים לפני החתונה הוא רצה לכתוב חוברת לרעייתו, מתנה, להביא לחתונה חוברת של דברי תורה, והוא חשב על מגילת רות, מה יכתוב? מתחתנים בחג השבועות, למחרת החג הוא התחתן. אז הוא כתב חיבור על מגילת רות. הוא אומר, בישיבה שבה הוא למד לא היו כל כך הרבה ספרים, אבל בבית הכנסת השכונתי היו הרבה ספרים, אז מדי יום אחר הצהריים הוא היה הולך שם לבית כנסת, לא היה אף אחד, היה מוציא ספרים, כותב, ולאט לאט החוברת הלכה ו... התאבטה. הוא אומר, היה דבר מאוד מעניין, שבעזרת נשים בגלריה היה יושב שם בן אדם שהוא לא ראה אותו, אבל כל הזמן שהוא היה בבית הכנסת הוא היה שומע אותו לומד, מפזמן, קורא את הגמרא, פותח ספרים, סוגר ספרים. פעם אחת שהוא רצה לעלות לראות מי זה, הוא ראה שהעזרת נשים נעולה מבפנים. הוא בירר קצת, אמרו לו, יושב שם בן אדם צדיק שלומד ממוצאי שבת עד יום שישי של תפילת ערבית, שבאות אנשים לבית הכנסת. כל השבוע לא היה שם אנשים, אבל אז כל השבוע היה שם, הוא יושב ולומד. אשתו
שולחת לו עם הילדים כל יום אוכל, דופקים בדלת, הוא לוקח את האוכל, הוא יאכל שם, ישן שם, ורק בערב שבת הוא חוזר הביתה. אבל אז אנשים הולכים בתור כדי לקבל ממנו ברכות. בן אדם כל השבוע ישב למד תורה, קבל ברכה מאחד כזה, ברכה של ישוע. הוא אומר, בערב חג השבועות ניגשתי אליו, הוא בדיוק יצא מבית הכנסת לכיוון הבית, ואמרתי לו שאני למדתי למטה ושמעתי אותו לומד, אז הבאתי לו את החוברת. הוא פתח, הסתכל, ואמר, או, אני רואה ששאלת פה את השאלה, למה קוראים את מגילת רות בחג השבועות? חבל שלא הראית לי את החוברת קודם לכן, כי הייתי נותן לך סיבה נוספת למה קוראים את מגילת רות בחג השבועות. אתה יודע מה? תבוא אליי ביום ראשון, בשעה 4, לעזרת אנשים, ואני רוצה לתת לך תשובה לחוברת הבא. אני רוצה לתת לך הסבר למה קוראים את מגילת רות בחג השבועות, וזה הסבר חדשני. הוא אומר, מההתרגשות, בשלוש וחצי כבר הייתי ליד הדלת. אבל בשעה 4, הוא אומר, דפקתי, והוא פתח את הדלת, והעלה אותי לקודש הקודשים, איפה שמאוד הסתקרנתי. הוא אומר, הוא ישב שם עם שולחן גדול, המון המון ערימות של ספרים, אמר לי, שב. התיישבתי מולו, ופתאום אני רואה דבר מאוד מוזר. הוא מסתכל עליי, מבט חודר, לתוך העיניים, מאוד מביך, ותוך כדי הוא מתעסק עם הידיים שלו משהו. רגע, שתיים, דקה, דקותיים, הוא אומר, הרגשתי שאני קובר את עצמי. מה הוא רוצה ממני על זה? מאוד מביך, מאוד מלחיץ. היה כזה מעמד. הוא אומר, אבל אחרי שתי דקות, פתאום ראיתי שהוא מרים גיליון נייר, ומראה לי את התמונה שלי, בפרוטרוט ממש. הוא אומר, אני לא האמנתי, יש לו קשר על יד בצורה מדהימה. מסתכל על בן אדם, בלי להוריד מבט לנייר, הוא מצייר אותו, מדויק. עכשיו כבר הייתי מופתע, זה רב מעניין הרב הזה, לומד כל היום ומצייר ציורים, מה זה הרב הזה? אומר לו, עכשיו תשמע את הסיפור שלי. הוא אומר לו, אני נולדתי בחג השבועות. הייתי בן שביעי, היו לי שבע אחיות מעליי, הייתי הבן השמיני. הוא אומר, זו הייתה שמחה גדולה מאוד. אמא שלי אהבה מאוד את הלימוד תורה של אבא שלי, ומהסיבה הזו לא הפריעה לו בחג השבועות, והלכה ללדת לבד, והוא נשאר ללמוד בבית הכנסת. הייתה לה מסירות נפש לתורה. קראו לי בשם ישראל, על שם רבי ישראל הבעל שם טוב, שזה יום ההילולה שלו בחג השבועות, וקראו לי גם דוד, על שם דוד המלך שנולד ונפטר בחג השבועות, או בקיצור, כמו שהאחיות שלי קראו לי, לוליק, לוליק, ישראל, דוד, ישראל. בקיצור, אומר, אחיות שלי חוננו אותי. אחות הייתה אחת, הייתה מנגנת בגיטרה, אחות שנייה הייתה מציירת, וכל אחת לימדה אותי את המקצוע. הייתי ילד מאוד מאוד מכונן, צייר, מנגן, אהוב על משפחתי, על אוריי. אומר, ואז הגיע חג השבועות. ואמא שלי אמרה שהיא רוצה שבלידה שלי, אבא שלי היה בבית הכנסת ולמד. היא אמרה לו, מה למדת? אמרה לה, למד איזה גמרא, אני יודע משהו. אמרה לו, את הגמרא הזו, אני רוצה שתלמד עם הבן שלנו בבית. עכשיו, לכבוד הבר מצווה. הוא אומר, ומאז כל שנה, בחג השבועות, אני ואבא שלי לומדים ביחד בבית, ואמא מביאה עוגות ושתייה, ויושבת בצד, מבסוטה, לראות איך אנחנו יושבים ולומדים. בגיל 17, אומר, קרה לי מהפך בחיים שלי. גדלתי כמו ילד שמנת. אומר, אחד מהרבנים, איפה שאני למדתי, אם ניתן לקרוא לבן אדם הזה בכלל בשם רב, אחד מהצוות של המוסד החינוכי שבו הוא למד, היה לו גם ילד בגיל 17, אבל הבן שלו עשה לו את המוות. וכנראה הוא כל הזמן השווה בין הילד הנחמד הזה לילד שלו, הוא פשוט ירד לו לחייו. הוא אומר, עד כדי כך שהוא פשוט שבר אותי, ואני עזבתי את הכל. אני עזבתי את הדרך, לא מיד, איזה תהליך, אבל לא משנה. 3-4 שנים לאחר מכן, מצאתי את עצמי בתל אביב. 5 חבר'ה כמוני, גדלנו בירושלים, עזבנו את הדת, שכרנו איזושהי דירה בתל אביב. הוא אומר, הייתי יושב כל יום בטיילת בתל אביב, מנגן מול הבריזה של הים. יש לי קופסה גדולה, מי שרוצה, נהנה, זורק איזה כמה שקלים. חוץ מזה, גם הייתי מצייר דיוקן, מי שמעוניין, 10 שקלים, 2-3 דקות, ואני מוציא אותו עם הדיוקן. הוא אומר, שיניתי את כל ההופעה החיצונית שלי, לא הייתי דתי בכלל. את
תמיד ההורים שלי התקשרו אליי פעמיים בשנה. פעם אחת בערב ראש השנה, ואיכלו לי שנה טובה, גם אבא שלי, שמאוד אהב אותי, ופעם שנייה זה בערב חג השבועות. תמיד אבא שלי היה אומר לי, אולי תבוא לחג, זה יום הולדת שלך, אבל הוא אומר, אני ידעתי, אני אהבתי אותם, והם גם אהבו אותי, אני הלכתי לדרך אחרת, ולא אני סימה להופיע איך שאני נראה בשכונה של הדתיים, זה גורם להם, אני יודע, עוגמת נפש, כל האחיות שלי כבר התחתנו. קיצור, זה לא היה עניין לצייר אותם, הם גם יותר מבוגרים, מאוד אוהבים אותי, אבל מאהבה שלי אליהם לא דרכתי בבית. הוא אומר, וכך היה במשך כמה שנים. הוא אומר, עד שפעם אחת, זה היה יום אחד שאני יושב, מנגן, ופתאום אני רואה איזשהו בן אדם מבוגר שמסתכל עליי מהצד. וכשקלטתי אותו, אמרתי לו, רוצה ציור? הוא אומר, את האמת היא, אני לא כל כך מתעניין בציור, אני יותר מתעניין בצייר. תגיד לי אתה, בעיניים שלך אני רואה הרבה כאב, הרבה יגון, מה הסיפור שלך? הוא אומר, והוא שאל את השאלה הזו בכנות, הוא אומר, הוריד לי את כל המחסומים בשנייה. הוא התיישב לידי, גם לא הייתה גיטרה, הניח אותה בצד, וסיפרתי לו מי אני, ושנולדתי בחג השבועות, וכמו שקוראים לי ישראל ודוד, ואיך שהוא ירד לחיי, והחברה שפלטה אותי, וזהו, היום אני פה על שפת הים. הוא אומר שאותו יהודי, קראו לו הרב שלמה קרליבך, הוא אומר, אני לא הכרתי אותו אז, לא ידעתי. ובאותו ערב הייתה לו הופעה בתל אביב, וגם את זה לא ידעתי. הוא ישב ושמע את הסיפור שלי במשך שעתיים, ובכה איתי בקטעים שבכיתי. היה איתי בכאב שכאבתי. ואז שסיימנו, הוא אמר לי, אתה יודע מה? לוליק, אני רוצה לשאול אותך שאלה. אתה יודע למה קוראים את מגילת רות בחג השבועות? ידעתי, נולדתי בחג השבועות, אני הכרתי. אמרתי לו, כמו שאתם אמרתם, פה, רות וזה. הוא אמר, אני אגיד לך עוד הסבר. הוא אומר, תדע לך, בחג השבועות יש שני דברים. יש מתן תורה, ויש את מגילת רות. במתן תורה עמדו כל עם ישראל מתחת להר סיני. אנשים מאוד מכובדים, מאוד חשובים. אבל אתה יודע מאיפה מגיע המשיח? המשיח לא מגיע מהיהודים של הר סיני. מאיפה מגיע המשיח? ממגילת רות. דווקא מאותה אחת שהחברה בזה לה, ולא בדיוק זה, אמרה לנעמי, עזבי, אל תלכי איתנו, זה לא ילך לך טוב. לא רצו להתחתן איתה. דווקא ממנה, שהלכה עם האמת באמת, הקדוש ברוך הוא הביא ממנה את הישוע. המשיח מגיע מהיהודים של מגילת רות, ולא מהיהודים של מתן תורה. זו הסיבה שקוראים את מגילת רות בחג השבועות. הוא אומר לו, תשמע, יכול להיות שהחברה בעתה בך, אבל אלוקים אוהב אותך, והוא אוהב את הנשמה שלך, והוא מצפה ממך להתחבר לקדוש ברוך הוא. הוא אומר לו, אתה סיפרת לי שהיית לומד עם אבא שלך, מה למדת? הוא אמר לו, איזה גמרא הוא למד. הוא אומר לו, תשמע, אני כרגע טס הלילה לארצות הברית, יש לי שם הופעה, אני מסיים בעוד שבועיים, אני חוזר לארץ, יש לך שבועיים לחזור ולשנן את הגמרא, ושאני חוזר אנחנו נשב נלמד את זה ביחד בחברותה, תהיה מחובר באמת לקדוש ברוך הוא, עזב אותך מהחברה, תתחבר באמת למי שאתה, לבורא עולם. ואז הוא לקח את הגיטרה והתחיל לשיר, לולי תורתך שעשועי אז עבדתי בעוני, עם הלחן המפורסם של הרב שלמה קרליבך. הוא אומר, וניגענו ביחד, אני קלטתי מהר מאוד את הנגינה, ופרטנו ביחד בחוף. הוא אומר, ואני בוכה ומנגן, בוכה ומנגן, ואז פתאום הרב קרליבך עצר, אמר, סטופ, אני רוצה לשנות את המילים. לא לולי תורתך שעשועי, אלא לוליק תורתך שעשועי, אז עבדתי בעוני. והוא ניגן, אומר, וניגענו ובכינו ושרנו, וזה המעמד, אומר, אני הרגשתי שאני מתאר את הנשמה שלי כמו שלא תיארתי אותה שנים. הוא סיים, את ההופעה הוא לא הגיע. אני לא ידעתי, רק שנים לאחר מכן התברר שהוא הקריב את ההופעה הזו בשבילי, אבל הוא ידע שאני צריך לצאת מהמקום שבו אני נמצא. הוא אומר, הוא הלך, ואני שבועיים התהפכתי, הפכתי להיות בן אדם אחר. הוא אומר, באמת המתנתי לו שהוא יחזור, והוא חזר אחרי שבועיים וחיפש אותי בטיילת. ומשם הלכנו לאיזה בית הכנסת בתל אביב, וישבנו ולמדנו. הוא אומר, ואני המתנתי לחג השבועות. וכמו כל שנה, אמא שלי התקשרה ואמרה, לולי, אולי תגיע, אולי זה, חנוכה, יום הולדת.
אמרתי לה, אמא, אני בא. מה? אתה מגיע? כן, אני מגיע. לא, לא יכול להיות, אל תצחק עליי, תגיד לי שלא. אומר לה, אני לא צחק עלייך, שאמרתי לא, זה לא, ועכשיו זה כן. אומר, אני הגעתי, אולי לא כמו ההופעה שכולם שם בחברה החרדית, אבל אני הגעתי בן אדם מאמין, עם כיפה גדולה על הראש, עם ציציות, אני חזרתי בתשובה. הוא אומר, מאז אני התחתנתי גם עם אישה שבאמת צדיקה מאוד. הוא אומר, ואני ואשתי החלטנו שאנחנו לא עושים חשבון לחברה. ואם צריך ללמוד תורה, ואנחנו מסוגלים ללמוד כל השבוע, גם אם אנשים ירימו בגבה וגידו, מה? כל השבוע? מה, הוא לא קצת יוצא לעולם הרחב? לא מעניין אותי. אם אני יודע שזה מה שטוב, וזה מה שאלוקים דורש, אז אני שם. אני ואשתי נמצאים במקום הזה. היא תומכת בי בצעד הזה, כל המשפחה נמצאת סביבי בצעד הזה. והחברה? או, את החברה כבר מזמן היא לא מעניינת אותי. עזבתי אותה בתיילת בתל אביב. אני עושה את מה שנכון באמת עם הקדוש ברוך הוא. וזה מלמד אותנו יסוד גדול. שאת רוצה לקיים מצווה, רוצה להתחבר לבורא עולם, החלטת לא לדבר לשון הרע, אל תעשי חשבון. מה יגידו? מה פתאום את מתחזקת? את יכולה להגיד בשיחת טלפון, אני לא מעוניינת לדבר ולרחל על פלונית, על אלמונית, בוא נסיט את הנושא של השיחה. או להסיט את זה בחוכמה, שככה כמו שאומרים להעביר נושא. כל אחת ועשתה כחוכמתה. לא נעים? תשאירו את החברה בצד. תהיו מחוברים לבורא עולם. זה חג השבועות, מגילת רות. ואת האמת אני אגיד לכם, זה המתן תורה האמיתי. מתן תורה האמיתי זה חיבור בינינו לבין הקדש ברוך הוא. בוא נפסיק עם ההצגות האלו. לא שאני מזלזל בחברה. חברה זה דבר תומך וחשוב מאוד. אבל אם התמיכה הזו, אם החברה הזו גורמת לי לסגת מעסק התורה, שם פספסנו. הלוואי, כמו שאמרתי, אני סיפרתי את הסיפור הזה, אני כמעט בטוח שסיפרתי אותו כאן בעבר, אבל היה חשוב לי לספר אותו, קודם כל החדשות שלא שמעו, לאלו ששמעו לחזק עוד הפעם, אבל בעיקר בעיקר להתחזק. כי גם אני נמצא בחברה, וגם עליי יש את המכבש החברתי. אתה כל פעם צריך לעשות את האיזון הזה ולהגיד, רגע, אבל מה הקדוש ברוך הוא רוצה ממני? ולנסות להתחבר לבורא עולם, ברגע שהתחברנו לקדוש ברוך הוא, עשינו באמת את העבודה. אם לא, לא נורא. שווה יפול צדיק וקם. הותר ליפול, אפשר גם לקום. זה בסדר גמור. זה חלק מהקניין התורה, שמזכה אותנו בעזרת השם, שהקדוש ברוך הוא ייתן לכולנו שפע של ברכה, שנזכה לנצל את היום הזה, כמו שאני פתחתי את השיחה. היום הזה הוא יום גדול, יום על טבעי. בואו נתחבר לקדוש ברוך הוא. נתחבר לתורה שהיא מעל הטבע, ובעזרת השם יתברך, נזכה לראות שפע של ישועות. כל אחת אני אומר, תכינו לעצמכם איזשהו דף מסוים עם רשימת בקשות, תפילות לקדוש ברוך הוא, ופשוט מאוד בואו ננצל את החג הזה, כי אפשר לקבל ישועה מעל הטבע. אני רוצה לסיים, כמו שאמרתי, בנושא ההלכתי. השנה הזה משולב. אז ככה, קודם כל אני מדבר על נקודת התפר, שבת. חשוב מאוד ביום שישי להכין כבר את הכל. פלטות, מזגנים, דברים כאלו בשביל המהלך של היומיים הבאים. וכאן אני רוצה לעבור להדלקת נרות שבת. אלו שמדליקות בשמן זית, תכינו מראש את הפתילות עם הפתיל צף, תכינו כבר את הכל מראש. שמן אפשר להוסיף במוצאי שבת, שזה חג, אפשר להוסיף. אבל את הכל להכין מראש. אלו שמדליקות בנרות פרפים, נריות, אין שום בעיה, תוציאו מהשקית, תסדרו במוצאי שבת. לא מדליקים נרות בשבת, כן? צריך לחכות שיהיה לילה. בדרך כלל בשבת אנחנו מדליקים נרות בערב שבת. פועל ואבוי אם תדליקו נרות בערב חג, הדלקתם בעיצומו של יום השבת. לכן, לשים לב, אנחנו מדליקים נרות רק אחרי צאת השבת, שזה בשעה 8:30. מה? אפשר גם אחרי הבדלה. אפשר גם אחרי הבדלה, אבל אפשר להדליק נרות, אתם יודעים, עדיף אחרי הבדלה. בסדר גמור. אז אם אפשר טיפה יותר להאריך ולהדליק. הרב עובדיה כותב שכמה שיותר ללילה יותר טוב. תכינו נר נשמה שממנו ניתן להעביר אש מנר אל נר, וכמובן לא לכבות את הגפרור. עכשיו יש פה נקודה שהיא נקודה חשובה. איפה שאתם מדליקות, אם יש תאורה, אי אפשר להדליק, הרי בערב שבת, שמדליקים נרות, מכבים את התאורה כדי ליהנות מהאור.
אם לא, אי אפשר לברך על ההדלקה הזאת. אז כל פעם בערב שבת באמת מכבים את האורות, למשל בסלון, מכבים את האורות, מדליקים את הנרות בברכה, ולאחר מכן אפשר להדליק את האור של החשמל. אבל מה אני אעשה בחג? אני לא יכול לכבות את החשמל. אז ככה, תחפשו לעצמכם איזשהו מקום קצת יותר חשוך, שניתן ליהנות מהאור. או, אני רוצה להציע, אם אפשר להדליק אפילו נר אחד, נר אחד בחדר. לפעמים זה בעייתי, כי אפשר זה דליק וזה. אם אפשר להדליק נר אחד, נרית אחת בחדר, שמה תברכו להדליק נר של יום טוב, ואת שאר הנרות אפשר להדליק בסלון, בלי ברכה. או שעון שבת, שאתם יודעות בסביבות השעה 9 בערב, הוא יחבא בדיוק ל-10 דקות, לרבע שעה. ואז ברבע שעה הזה מדליקים נרות. שוב פעם, הצעתי בפניכם, אבל מה שכן חשוב, להדליק במקום חשוך כדי ליהנות מהאור. עכשיו קדימה, לקידוש והבדלה. הקידוש שלנו מורכב מקידוש בסמים, כי זה מוצאי שבת, נר, שזה להדליק את נר בורא מאורי האש, והבדלה המבדיל בין קודש לקודש, יש את זה כמעט בכל הסידורים. מה חשוב לי להדגיש בפניכם? לא לכבות את הנר, אז תיקחו לעצמכם איזשהו נר קטן, ולא להשתמש עם הנר נשמה. נר נשמה לא טוב להבדלה. קחו את הנר נשמה, תדליקו איתו נרית, לא מומלש כאלה מדליקים שני גפרורים. בדרך כלל זה נכבה, אלא אם כן יש לכם איזה גפרורים גדולים כאלו. מה? כן, אבל לא תוכלו לחבות. הוא ידלג, זה חבל. או יש לך איזה נרית קטנה, שתי נריות קטנות, בסדר, שמתחברות אחת לשנייה לאבוקה, גם בסדר. אבל תקחו בחשבון שאתם לא יכולות לחבות את זה לאחר מכן. אז לקחת משהו קטן שאתם יודעים שעומד לחבות עוד מעט. הנר נשמה לא טוב להבדלה. אפשר להשתמש, לקחת ממנו אש, אבל לא להשתמש עם הנר נשמה להבדלה. תזכרו את הנקודה הזו. מה עוד יש לנו חשוב? ליל חג שבועות, נשים לא צריכות לעשות את התיקון של חג השבועות, אבל אם אישה החליטה שהיא רוצה ללמוד בלילה, אפשר לקרוא תהילים או זוהר, בלי להבין אפילו, מה זה בלי אפילו, ככה צריך, בלי להבין, אפשר לקרוא זוהר ותהילים, ככה כותב הבן איש חי. הבן איש חי היה אומר שכל הנשים אצלהם בבית היו קוראות תהילים וקוראים זוהר, שזה מעלה שהיא מעלה גדולה מאוד. בוא עוד נקודה נוספת, מוצאי חג, יש לנו רק הבדלה על הגפן, לא נר, לא בסמים, לא שום דבר, זהו, אלה מעשה פחות או יותר, עוד נקודה חשובה, לא מבשלים בשבת. לכן, לא, יש כאלה אומרים, רגע, אבל סעודת חג, עוד מעט זה לילה, סעודת חג, אז ככה, הגברים צריכים להיעזר טיפה בסבלנות, כי האישה צריכה לשים על הפלטה או להתחיל לבשל רק אחרי השעה 8:30 בלילה. ולכן אמרתי שצריך, אפשר כבר אז גם להדליק נר, כי אם אפשר לבשל מותר גם להדליק נר חג. אבל לא משנה, אם תחליטו להמתין להבדלה זה גם בסדר, אבל פה יש נקודה נוספת, לא לשים שום דבר על הפלטה להתחמם לפני השעה 8:30, ואז תגידו ברוך המבדיל בין קודש לקודש. להוציא מהמקפיא להפשרה על השיש מותר, אבל לשים על הפלטה זה כבר בעייתי, זה אסור. להפשיר לא על הפלטה, על השיש. כן, אומר הרב עובדיה, להוציא זה עדיין לא אכיל, אין בעיה. אפשר להוציא מהקפאה, לשים על השיש. הרב עובדיה מביא בחזון עובדיה יום טוב, הוא כותב שכן, מי שרוצה להחמיר, השעה והשכניקה. אז הנה, הרב עובדיה כנראה ידע עוד קצת, אסור לשים על הפלטה, יכול להיות שהיה איזה רב שהחמיר, ואמר, אולי אם יגידו לאנשים שמותר להוציא, זה לא הכנה. לא נחשבת ככה. בסדר? אז לזכור את הנקודה הזו, עריכת שולחן, כל הדברים האלו, טיפה לעזר בסבלנות. בקיצור, בלילה הזה, אפשר להגיד לכולם, סעודה שלישית, תאכלו טוב סעודה שלישית, מומלץ לאכול עד השעה 4, ולאחר מכן, פשוט מאוד, תגידו שהסעודה טיפה מתעכבת, אם הייתם בבית מלון, לא הייתם מקבלים סעודה עד השעה 10 בלילה. כן. יצא לי כבר כמה פעמים להיות עם הידברות בחג, בשבועות שסמוך לשבת, אין מצב, פשוט המטבח לא מתארגן.
אז אצלכם אפשר לאכול לפניכם, בסדר? אז תגידו לכל בני המשפחה, אם היינו בבית מלון, היינו אוכלים את סעודת חג מאוחר יותר. אז עכשיו נאכל מוקדם, אבל כמו שאומרים... חבילות שבועות, קידוש, נר ובשמים? כן, קידוש, נר... מוצאי חג, לא נר ולא בשמים. לא נר ולא בשמים, בדיוק. יש לכם את זה בסידורים, זה כתוב בסידורים, תעקבו אחרי הקידוש של הסידור, בבקשה. כן. אין בעיה, אין בעיה, יותר מזה, רוצים להשתמש עם תנור, שימו אותו על שעון שבת ואז הוא ידלק במוצאי שבת ותשתמשו איתו, גם אפשר, בסדר גמור, אין בעיה. טוב, שיהיה לכולנו חג שמח ושהקדוש ברוך הוא ימלא כל מי שבת לבנו לטובה לעבודתו יתברך.